היוצאים לאור, ואנחנו כאן במיני סדרה על כתבי יד בשפות נוספות. אילון בן יוסף, איש של גרפולוגיה, שלום לך. שלום. בי, האות בי, בפעם הקודמת היינו עם האות A, על העולם הראשי, ובי, מה היא מסמלת? כמה שומרים בבטן, אתה יודע. יש שיר יפה שאילי בוטנר וקובי אפללו נקרא מכתב לאחי. השיר הזה אומר, כל אחד סוחב בבטן ומעט שעליהם רואים. כל אחד יש לו טעינה, יש אנשים שאתה רואה עליהם, כולם נבולים כאלה, הרי מה זה כוח? יש מישהו אומר, אין לי כוח לקום מהמיטה, אין לי כוח ללכת לעבוד, ופתאום אתה מוצא את הכוחות, מאיפה שיש לך. אנשים שאומרים בבטן, עוברים בתוך עצמם כאב, אהבות נכזבות, בריאות לא קל, קושי, פרנסה, כלכלה, לבטים, והם לא מוצאים את השקט שלהם. ואני רוצה להגיד לך, בדקתי את זה, עם אנשים מהטופ של הטופ של הטופ. גם להם יש בטן? לכולם יש בעיה. משחקני הוליווד, לאנשים, למלאכים. רוזנים. לרוזנים. ועד הרצל, הצלם. ברור. הראשון שבהם, הרצל הצלם. פינת הרצל. שם שמוי בבטן. פינת הרצל, יש לנו. וכל אחד יש לו בבטן משהו שהוא שומר. נכון? כן. והבי יכול להדגים לנו איך. ללמד אותי כמה אתם שומרים, וכמה אתם יציבים למרות הכל. מצוין, כולם יציירו לנו בי בבקשה. יפה, האות בי. עכשיו, אמרתי שבשפה הלועזית באנגלית, יש את האותיות הרגילות ואת האותיות המחוברות. הנה, זאת הבי הרגילה וזאת הבי המחוברת, כי יצרו לה. בעברית, אם אתה מחבר את האלף בית, זה על דעתך. באנגלית יצרו לזה צורה. הנה, זאת האות בי, בכתב מחובר, ובי רגילה. אבל כך או אחרת, זה אותו דבר, כי המעגל מלמד אותי מה יש בבטן. הקו מלמד אותי כמה יציבות לקחת עם כל הכאב. לפעמים אתה יודע, האדם, הרי גם מישהו שחולה בסרטן, הוא נמצא על מורפיום, הוא לא מרגיש כאב, אבל הפחד הוא שהורג אותנו. האי ודאות, יהיה לך, לא יהיה לך. כל האנשים חוסרים במשך כל החיים שלהם את הכסף. כשהם צעירים, הוא לוקח את המענק שחרור, הוא הולך, נוסע, מבזבז, אומר לנו, אני בהלוואי, יעבוד אחר כך, יסדר. לאט לאט אתה מתאשר, אתה מוציא פחות כסף, יותר מתאשר, מוציא פחות כסף, יותר מתאשר, פחות כסף, אומר, ולאט לאט, אתה לומד שיש לך הרבה יותר כסף מה שאתה מוכן לבזבז, כי הפחד, שמה לא יהיה לך בזקנתך, הורג. וככה, לאט לאט אתה מבזבז את כל החיים לעבודה, ואחר כך את כל הכסף למען הבריאות, וככה סוגר את המעגל. והבטן הזאת מלמד אותי איפה אתם מחזיקים בבטן, וכולנו פה מחזיקים. ברור, זה החיים. כאב, ונגמרת טרגדיה אחת, מתחילה טרגדיה שנייה. שאנשים שמחורים לזה. הבריאות, נכון, ויש כמוני, שאוהבים דרמות. כן. לפעמים אין להם דרמה, הם יוצרים את זה. הביאו לנו נכון? ניירות, לגמרי. רב עם זה, רב עם ההוא, כדי שיהיה לי איזשהו עניין. להגדיל את נכון? הבין. אח שלי פעם אמר לי, אילון, אתה מגיל קטן, יוצר לעצמך דרמות. אתה לא צריך, אתה דרמה קווין. אתה באיזשהו מקום, אם אין לך דרמה, אתה יוצר אותה. מה זה אומר? אתם דומים? לא, אנחנו לא דומים. הוא לוגי ואני רגשי. עכשיו, מה קורה? אני לא רוצה שהסרט ייגמר לי. נכון? אם יש דרמה, אתה רואה סרט, אחרי 5 דקות אתה אומר, הם מאוהבים, הם נפרדים, אם אחרי דקה הם חזרו, אין סרט, נכון? נכון. הם צריכים לעבור סרטים ולחצים. אני יוצר את זה, נכון? בבקשה. מיכל שולח לנו את האות בי. תסתכל, מתה על דרמה. דרמה, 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 והיא פותרת את הדרמה עם עצמה, מסתובבת, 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 נשארת באותו מצב. מקטר, אתה רואה? והיא חצתה את זה, למרות כמה שהיא מעייפים אותה, ככה היא אוהבת להתענות, ככה אתה צריך ללמוד, שאתה צריך, כמה שאתה תשחט אותה, היא תביא לך תוצאות יותר. אתה רואה? למה? הבי שלה עולה ככה למטה, ויחד הכל אתה רואה הקו יציא. אתה מעמיס עליה, אומרת, לא יכולה, לא יכולה, לא יכולה, עושה. את לא יכולה, אז אל תעשי, למה את מתלוננת? הבנתי אותך, רוסלן, איש התאורה שלנו. יפה, רוסלן, איש התאורה, כותב את הבי קצת. קדימה, אתה רואה? כן, היא נוטה. היא נוטה. הוא... קצת דומה למיכל, לא? כן, דומה למיכל, קצת יותר גרוע. אני אסביר למה. כי הוא מתלונן מהעייפות שהרגליים שלו והגוף שלו כואב, אבל הוא עושה את זה שנים, איך אתה יודע, אתה רואה למטה? כן. הבי גם ירד אצל מיכל, אין את הקו למטה. נכון. בוא נגיד, הזקנה עוד לא קפצה עליו. הבנתי. עליה. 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 הוא כאילו אומר, התרגל להתלונן, מוריד את ה... זה, הוא מטפס, הוא לא יודע לאן הוא מטפס, איפה רוסלן? הוא כרגע מכבד את התאורה, הוא מכבד את הפרוז'קטור עלינו. בגלל זה הידיים שלו התעייפו, למה רגליים? יפה. דודו. דודו. דודו, תראה, יש לו הרבה בבטן, אתה מרגיש אותו בבטן, והוא גם מראה לך את זה, אתה רואה? הקו, הוא התרגל, אתה רואה, הקו יציב, יחד עם הבטן, הוא התרגל שלחיים יש בעיות,
הוא פותר אותם יש עוד בעיות, הוא פותר אותם יש עוד בעיות. שנים אני מכיר את הדודו הזה. נכון. נכון? נכון. כמה שנים אנחנו פה? הרבה שנים. שלה, לא נסגיר את גילנו. בדיוק, מגיל 12. אתה יודע, פעם הופעתי עם קלוד דידיה, אתה יודע מי זה הקריאוגרף? בטח, ברור. עם חדווה אמרני, ושאלו את השיר, אז הוא אומר לי, אין עוד שתוק, זה מסגיר את הגיל, ואתה יודע את השיר שלה, זה מגלה בין כמה אתה. אז למה לא נגלה את הגיל? לא יודע כמה שנים דודו כאן. אילון בן יוסף, כרגיל היה לעונג שנדע להוציא מתוך הבי. אבל למה אתה לא כתבת לי בי שנדע כמה יש לך בבטן? רגע, רגע, אני תמיד... ועל מה אתה הולך להוציא? שמע, אני ממושמע, בי. תראה כמה שיש לך בבטן, תראה איזה יציבות יש לך. אתה אומר, יש כאב בטן שמישהו אחר יתפוצץ. בדיוק, זה לא שלי. תודה רבה לך, יום שישי. בדיוק, יום שישי, 9:00 בבוקר. ואילון, גם בערוץ הזה יש לנו את רפי קרסו, לא לשכוח, עם טיפים ועצות ושיחות מרתקות בענייני בריאות, אולי וגיא, כל בוקר 6:25, קמים עושים במלאכה, מביאים לכם חדשות, וגם אנחנו, היוצאים לאור, מוזמנים בנחת רוח, לשמור דברים בבטן, אבל לפרוק אותם לתוך הנייר. תודה רבה לכם שאתם איתנו. להתראות.